עם הרב ישראל לוברבוים, מסע מסתורי לעולמות נעלמים שאף פעם לא הייתם שם. טוב, מאזינים יקרים, הנושא שלנו היום זה מוות קליני והעולם הבא. אנחנו רוצים היום להתייחס לשאלה בדבר קיום של חיים לאחר המוות על פי המחקר המדעי. מקורות היהדות מלאים בתיאורים של חיים לאחר המוות מעצם היות האדם בעל גוף ונשמה, וכפי שהגוף קלה וחוזר לאדמה, הרי הנשמה היא נצחית והיא ודאי מגיעה לעולם שנקרא עולם לאחר המוות, עולם הבא. אבל אנחנו רוצים לנסות לבחון את הנושא היום על פי המחקר המדעי, ולראות מה המחקר המדעי אומר אודות הנושא של מוות קליני, ותוך כדי המובאות מהמחקר המדעי נביא גם את מקורות היהדות. כמובן, העניין של קיום של עולם הבא מחייב גם את קיומה של הנשמה, וגם באופן ההפוך, קיומה של הנשמה מחייבת את קיומו של העולם הבא. אני רוצה לפתוח את הדברים במשל המראה את הקושי שלנו לתפוס את עצם קיומו של העולם הבא מתוך התפיסה המצומצמת והמוגבלת שלנו. המשל מובא מתוך ספרו של הרב טיקוצ'ינסקי, גשר החיים, המדבר על הסוגיה של החיים ושל המוות. אומר הרב טיקוצ'ינסקי, החיים שלנו אינם אלא גשר, גשר המגשר בין שני סוגי חיים, החיים המקוריים אשר בשני עברי החיים שלנו. כלומר, החיים הם גשר בין החיים הקודמים שלנו לבין החיים העתידיים שלנו. ובמשך תקופת המעבר הזו שנקראת החיים, אין האדם מרגיש אלא את חייו העכשוויים, ואינו משיג חיים נשמתיים, אין לו עוד ידיעה על עברו ולא מושג על כל עתידו הארוך. אילו היה אדם, אומר הרב טיקוצ'ינסקי בתחילת המשל, בעת היותו עובר מקופל במעי אמו, כשראשו בין ברכיו, פיו סתום ואוכל דרך טבורו, אם האדם היה אז בדרגת התפתחות של בני אדם עלי אדמות, כלומר הייתה לו השגה ותפיסה כפי שלנו יש, אין ספק שאותו עובר היה רואה אז את העולם ומלואו רק כחלל הבטן. עולם רחב יותר מחלל הבטן לא היה יכול לתאר לעצמו, והזמן שהוא שוהה שם באותו עולם, עולם הבטן, היה נראה לו ודאי ארוך מאוד. ואילו היו שני אחים תאומים נפגשים באותו חלל במאי אמם, כשהיו חוקרים ושואלים זה את זה מה יהיה עליהם אחר צאתם מן הבטן, לא היו יכולים בשום אופן לתאר לעצמם מה עומד להתרחש עמם כאן על האדמה לאחר יציאתם לאוויר העולם. וכשנתאר בנפשנו ששני האחים התאומים האלה, אחד מהם הוא מאמין ויש לו מסורת על חיים עתידיים, ואילו חברו הוא משכיל שאינו מאמין אלא במה ששכלו משיג, ואין לפניו אלא את העולם הזה, העולם שאותו הוא מרגיש, העולם בתוך מאי אמו, ודאי היו שני האחים מתווכחים ומתנצחים ביניהם לגבי מה יהיה לעתיד לבוא. וכאשר יגיד האח המאמין את אשר קיבל במסורת, שכאשר הם יצאו מן הרחם ייוולדו לחיים חדשים יותר מרווחים, ויספר את כל אשר הוא קיבל במסורת,
שאחר מכן יאכלו דרך הפה ויראו למרחוק דרך עיניים וישמעו דרך אוזניים ורגליהם רגל ישרה ובקומה זקופה ילכו למרחקים על כדור ארץ גדול ובאותו כדור ארץ יש ימים ונהרות ורקיע וצבא השמיים הרי האח השני שאינו מאמין אלא במה שהוא משיג כמה ילעג לאותו תם המספר דברים שאין להם שחר ויאמר לו רק פתי יאמין לאותם שטויות שאין השכל מבין אותם וכל מה שיוסיף המאמין לספר מכל מה שהוא קיבל במסורת על עניין העולם לאחר יציאה מהבטן כך יוסיף אחיו המשכיל להטל בו ולצחוק ממנו ומה לפי דעתך שואל האח המשכיל את המאמין מה יהיה עלינו כשנצא מהבטן הדבר פשוט מעצמו כשיפתח חלל עולמנו ונתנתק מכאן מקום בו אנו אוכלים ושותים מן המוכן הרי אנחנו נגיע לאבדון כך עונה האח המשכיל לאח המאמין הרי פשוט וברור לו שאחר שהם יצאו מחלל הבטן הם יגיעו רק לאבדון עוד הם מדברים באמצע הדו-שיח הזה התם האח המאמין מתחיל להחליק נשמת ונופל החוצה המשכיל שנשאר בבטן מזדעזע ממה שקרה לאחיו ושואל אחי אייקה ואמונתך שלך האמונה שלך בחבלי לידה הובילו אותך לאבדון ובגלל אמונתך לא התאמצת להאחז ולהחזיק כאן בכדי לא ליפול לתהום ובעוד האח התם מחליק ויוצא הגיע לאוזניו של האח המשכיל את הבכי של האח התם הנופל אבל בצד השני נמצאים שם הרופאים והאחיות ומאחלים מזל טוב מזל טוב נולד לכם בן אם כן המשל הזה אומר הרב טיקוצ'ינסקי זה מראה לנו את ההפרש בין התפיסה שלנו לבין התפיסה שלנו בעולמות אחרים ואם ההפרש אומר הרב טיקוצ'ינסקי בין עולם הבטן לבין עולמנו הזה גדול הוא הרי גדול פי הרבה יותר ללא שיעור ההפרש שבין העולם הזה לבין העולם הבא שאותו תמצא הנשמה כשהיא תצא ממסגרת הגוף הגשמי שלה החיים בבטן הם פרוזדור לעולם התחתון המסומצם העולם הגשמי שלנו והחיים עלי האדמה הם פרוזדור לעולם העילאי הבלתי מסומצם עד כאן דבריו של הרב צ'יקוצ'ינסקי להראות לנו את הקושי לתפוס את המעבר בין העולם שלנו לבין עולם הבא ולכן כיוון שכל כך קשה לתפוס את המעבר בין העולם הגשמי שלנו לבין עולם אחר, אני רוצה להביא בפניכם הוכחות מהמחקר על העניין של מוות קליני. המחקרים אודות מוות קליני מדברים על חיים שאכן מתו מוות קליני על פי כל כללי הרפואה וחזרו חזרה לחיים וסיפרו את מה שהם ראו. וההוכחות הללו מהמחקר הם בבחינת הוכחה לאלה שמסתפקים בקיומו של העולם הבא וחיזוק לאלו שאכן מאמינים על פי מקורות היהדות בקיומו של העולם הבא. ולפני שנתחיל במחקר אני בכל זאת רוצה להביא בפניכם הקדמה נוספת למה דווקא בדור שלנו ישנן תופעות כל כך רבות של מוות קליני שאכן גם תועדו בספרות המדעית והגיעו לידינו. אומר על כך החפץ חיים נקודה מאוד מעניינת בספרו שם עולם. שואל החפץ חיים, מדוע נתגלו כל כך הרבה חוכמות שלא היו בדורות לפנינו, כמו חוכמת הטלסקופ, הטלפון שמאפשר שמיעה, המצלמה המאפשרת לתעד את המציאות כאן בעולם הזה, הפטיפון והטייפ המאפשרים לנו להשמיע ולהקליט דברים. אומר החפץ חיים, כל מה שאנו רואים שמתרבים יותר דברים כאלו, מזה נוכל להבין ולשפוט כמה המדרגה שלנו נהייתה קטנה, עד שמן השמיים צריך להראות לנו אותות ומופתים על כל דבר שורשי של האמונה. מה שלפנים בדורות הקודמים היה דבר פשוט, בזמן שהייתה האמונה חזקה אצל כל אחד ואחד, לא היה צריך לכל אותם ההמצאות, כי כל זה, כל אותם ההמצאות הם רק להורות כנגד המתווכחים והכופרים בהשגחה.
ועל ידי כל אלו נתברר שיש למעלה עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. מסביר החפץ חיים את דבריו. הנה, כל אותם כלים שדיברנו עליהם עכשיו, מתחילה בדור שלפנינו, שהאמונה בהשגחה הייתה חזקה מאוד, והיה כל אחד מאמין שבורא עולם משגיח מהשמיים אל כל יושבי הארץ, לא היו צריכים מלמעלה להראות לנו עניינים כאלו. אבל עכשיו, שנמצאו מתפקרים וכופרים בהשגחה, מראה בורא עולם בחוש שאפילו בן אדם שהוא עין ואפס יכול לעשות עצות על ידי כלים בבריאה עצמה, שיהיה יכול לראות מרחק רב ולשמוע ממרחק ולצלם את המציאות ולהקליט את המציאות לנצח נצחים. ואם כן, כל שכן בורא העולם עצמו, שהוא ברא את כל הבריאה, בוודאי שהוא יכול להביט מלמעלה למטה על כל דבר ולשמוע את כל מעשי האדם ולצלם את כל מעשיו ולהקליט את דיבורו, והדברים יישארו לנצח ויעידו בפניו לעתיד לבוא, כמו שאמרנו, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אומר החפץ חיים, המטרה של כל אותם המצאות הוא כדי להראות לנו ולחזק בעינינו את העניינים של ההשגחה כאן בעולם, לחזק יסודות פשוטים באמונה עקב ירידת הדורות, ולשמש ראיות נגד המתווכחים והכופרים. והרי ידוע שהשאלה הכי עוקצנית של הכופרים בעניין העולם הבא היא האם מישהו חזר משם והעיד שאכן יש עולם הבא. ואכן בדורות האחרונים חזרו משם מאות אלפי אנשים ואכן העידו שיש עולם הבא. וכפי שאותם המצאות נועדו לחזק את האמונה שלנו בקיום ההשגחה, כנראה שגם המחקרים בנושא של המוות קליני נועדו לחזק לנו את קיומו של העולם הבא, בכך שאנשים חזרו וסיפרו משם את אשר חוו וראו. אם כן, ניגש עכשיו למחקר המדעי, ונתחיל בהקדמה מה המחקר המדעי עוסק ומה הוא הצליח לתעד. אם כן, המחקר המדעי אודות מוות קליני מתעד מקרים של אנשים שהוגדרו כמתים קלינית והם שבו לחיים. מתים קלינית פירושו שהם הוגדרו כמתים באופן מוחלט על פי כל כללי הרפואה והמכשור הרפואי. ופירושו דבר שהגיעו למצב של דום לב והיעדר כל פעילות מוחית. מבחינת כמות האנשים שעברו מוות קליני, סקר ענק של מכון גלופ שנעשה בארצות הברית הראה ששמונה מיליון אמריקאים שבו לחיים לאחר שמתו מוות קליני. ובעולם כולו מעריכים, וזו הערכה בלבד, שכ-30 מיליון איש שבו לחיים אחרי שמתו מוות קליני. ישנם עשרות חוקרים, ביניהם פסיכולוגים, פסיכיאטרים, רופאים, קרדיולוגים ונורולוגים, שבדקו ותיעדו אלפי מקרים של מוות קליני ושיבה לחיים, וכל הממצאים הללו העלו בכתב, בכתבי עת רפואיים ובספרים. החוקר המפורסם ביותר, החוקרת, יותר נכון, המפורסמת ביותר, היא דוקטור אליזבת קבלר-רוס, אשר במשך 20 שנה חקרה למעלה מ-1,000 מקרים של אנשים שהתנסו במוות קליני. לפני שנה לקחו שני מדענים אנגליים על עצמם לנסות לא רק לתעד את התופעה של מוות קליני ושיבה לחיים, אלא גם לחקור את זה בכלי מחקר מדעיים. ואכן שני המדענים, דוקטור סאם פרניה ודוקטור פיטר פנוויק מאנגליה, הראשון רופא והשני נורופסיכולוג, בדקו את התופעה של מוות קליני דרך כלי המחקר המדעי. הם לקחו את קבוצת הבדיקה וקבוצת ביקורת, ובכלים של מחקר מדעי הם שללו את כל ההסברים האחרים שמנסים לתאר את התהליך של מוות קליני, לתאר את מה שראו האנשים שעברו מוות קליני כתוצאה מהפרשת חומרים כימיים וכדומה. המדענים הללו שללו את ההסברים הללו ואימתו עם א' את קיומו של מוות קליני, בבחינת שאנשים ראו אכן דברים אמיתיים. אני רוצה להביא בפניכם תיעוד שנעשה בנושא של מוות קליני בספר, ספרו של דוקטור ריימונד מודי, שנקרא החיים שאחרי החיים, ספר שתורגם לעברית ולעוד 29 שפות.
דוקטור מודי הוא דוקטור לפסיכיאטריה באוניברסיטה בארצות הברית, שתיעד רעיונות שערך עם 150 איש שחוו מוות קליני וחזרו לחיים. במקביל למה שדוקטור מודי מתאר, אני רוצה גם להביא בפניכם את המקורות של דברי חז"ל בזוהר הקדוש ומדרשים, שמראים שאכן כל התופעות הללו שאנשים תיארו אותם כבר נזכרו במקורות היהדות. הדבר הראשון שאומר ריימונד מודי בקשר לאנשים שדיווחו על מוות קליני הוא כך: אנשים רבים העירו בעניין זה כי פשוט אין מילים להביע את מה שאני מנסה לומר, או פשוט לא המציאו תוארים ושמות תואר כדי לתאר את זאת. אישה אחת שחוותה מוות קליני מספרת כך לדוקטור מודי: יש לי בעיה אמיתית כשאני מנסה לספר לך את הדבר, מפני שכל המילים שאני יודעת הן תלת מימדיות. בזמן שעברתי את זה חשבתי כל הזמן. כשלמדתי גיאומטריה אמרו לי תמיד שיש רק שלושה מימדים, ואני תמיד פשוט קיבלתי את זה, אבל הם טעו, יש הרבה יותר. וכמובן שהעולם שלנו, זה שאנו חיים בו עכשיו, הוא תלת מימדי, אבל העולם הבא שבו הייתי בלתי ספק איננו כך, ולכן כל כך קשה לספר לך את זה. אני צריכה לתאר לך זאת במילים שהן תלת מימדיות. עד כאן בלבד אני יכולה להתקרב, אבל זה באמת לא מספיק. אני באמת לא יכולה לתת לך תמונה שלמה. ואכן הרב דסלר בספרו מכתב אליהו כך מתאר את המעבר בין העולם הזה לעולם הבא כעלייה בדרגה של מימדים והשגות. אומר הרב דסלר בחלק ד' מספרו מכתב מליהו: מה שאנו קוראים מיטה, פרידתנו מהגוף, אינה אלא הסרת הסתר הגוף, ועל ידה אנו מגיעים להבנה אחדותית של המציאות. כלומר, כיוון שהנשמה נמצאת בתוך הגוף, היא נמצאת בהסתר, אבל כאשר הנשמה יוצאת מההסתר של הגוף, היא משיגה השגות חדשות לגמרי במושגים שאנחנו לא יכולים לתאר אותם, כיוון שאנחנו נמצאים במושגים גשמיים. ממשיך הרב דסלר ואומר: אז נמצא שלא עברנו מהעולם הזה לעולם אחר, אלא ההשגה שלנו השתנתה, ועכשיו אנו משיגים מציאות עם בחינת מקום וזמן שונות משלנו. פירוש דבריו של הרב דסלר: כאשר הנשמה יוצאת מהגוף, היא לא עוברת מעולם אחד לעולם אחר שנמצא במרחק, אלא כאשר הנשמה יוצאת מהגוף, היא משיגה השגות גבוהות יותר בממדים נוספים ובמושגים רוחניים שהיא לא יכלה להשיג כל עוד הנשמה הייתה בגוף האדם. נמשיך הלאה מתוך ספרו של דוקטור מודי. תופעה נוספת שמספרים אותם נפטרים היא הרגשת רוגע ושלווה. אנשים רבים מתארים רגשות ותחושות נעימים ביותר במהלך השלבים הראשונים של חווייתם. לאחר פציעה חמורה בראש של אדם אחד לא ניכרו בו סימני חיים, ולאחר ששב לחיים כך הוא סיפר: ברגע הפגיעה היה הפזק רגעי של כאב, אבל אחר כך כל הכאב נעלם. הייתה לי תחושה שאני צף בחלל אפל. היה יום קר מאוד, אבל בזמן שהייתי בתוך האפלה הזו הרגשתי רק חמימות ותחושת רווחה כזו שמעולם לא חוויתי. כתוב בספר הזוהר בפרשת תרומה לעניין הרגשת רוגע ושלווה: ואין שמחה לרוח זולת בגוף ההוא אשר שם, והוא שמח שנתפשט מן הגוף של העולם הזה ונתלבש בלבוש אחר מגן עדן. וכשהנשמה מתלבשת בלבוש ההוא, הלבוש הרוחני של העולם ההוא, כמה עידונים וכמה חמודות יש לה שם. אומר הזוהר: כאשר הנשמה יוצאת מהגוף של העולם הזה ומתלבשת בגוף של העולם הבא, יש לה שם שמחה גדולה מאוד ועידונים גדולים מאוד. והסיבה היא פשוטה, שכאשר הנשמה יוצאת מהגוף, היא חוזרת חזרה למקור שלה, היא יוצאת מההסתר והיא חוזרת חזרה למקור הרוחני שלה, ואין לך שמחה יותר גדולה מאשר חזרת הנשמה למקורה. השלב הבא שמתארים אותם אנשים שאמרו מוות קליני בספרו של מודי זה הרגשה של מנהרה אפלה. אנשים סיפרו כאילו הם נמשכים במהירות רבה דרך חלל אפל כלשהו. אחד הנחקרים
ככה סיפר. הייתה לי תגובה אלרגית חמורה מאוד להרדמה מקומית, ופשוט הפסקתי לנשום. הייתה לי הפסקת נשימה. הדבר הראשון שקרה, זה היה ממש מהיר, הוא שעברתי דרך מין חלל אפל, שחור במהירות עצומה. אני חושב שאפשר להשוות את זה למנהרה. הרגשתי כאילו אני דוהר ביריד שעשועים, עובר דרך מין מנהרה כזו במהירות עצומה. ואכן גם בספר הזוהר כתוב, כאשר הנשמה יוצאת מהעולם הזה, היא נכנסת למערת המכפלה, שם נמצא הפתח של גן עדן. בהמשך מספרים הנחקרים שהייתה להם הרגשה שהם נמצאים מחוץ לגוף. רוב האנשים, אומר דוקטור מודי, מזהים את עצמם רוב החיים עם הגוף הפיזי שלנו. לגבי אנשים רבים, משימה בלתי אפשרית היא לדמיין מה צורה עשויה להיות לקיום בכל צורה אחרת מאשר הגוף הפיזי שאליו הם מורגלים. לכן, לאחר המעבר המריר דרך המנהרה האפלה, יש לאדם הגוסס לעתים קרובות הפתעה מהממת מאוד, שכן בשלב זה עשוי הוא למצוא את עצמו מתבונן בגופו הפיזי מנקודה שמחוצה לו, כביכול הוא צופה על גופו. וכך מספרת בעריכות אישה אחת שעברה מוות קליני וחזרה לחיים. לפני כשנה התקבלתי לבית חולים בגלל בעיה בלב, ולמחרת בבוקר ששכבתי במיטת בית החולים התחלתי להרגיש כאב חמור מאוד. לחצתי על הכפתור של יד המיטה כדי לקרוא לאחיות, והן באו. הרגשתי מאוד לא נוח בשכיבה על הגב, אז התהפכתי, ותוך כדי כך הפסקתי לנשום, והלב שלי הפסיק לפעום. באותו הרגע שמעתי את האחיות צועקות, ותוך כדי כך הרגשתי שאני יוצאת מתוך גופי. אחר כך התחלתי להתרומם לאט לאט. תוך כדי ההמראה, ראיתי עוד אחיות באות בריצה אל החדר. היו שם לפחות כתריסר אחיות. המשכתי להיסחף כלפי מעלה, מעל מתקן התאורה, ראיתי אותו מן הצד מאוד ברור, ואז נעצרתי, צפיתי ממש מתחת לתקרה והתבוננתי למטה. הרגשתי כמעט כאילו אני פיסת נייר שמישהו העיף לתקרה. מלמעלה התבוננתי בהם כאשר הם מנסים להחזיר אותי לחיים. אחת האחיות התכופפה כדי לתת לי הנשמה מפה לפה. אני התבוננתי בעורף שלה בזמן שעשתה זאת. לעולם לא אשכח איך נראה השיער שלה בעורף. הוא היה מסופר מאוד קצר. אז ראיתי אותם מכניסים מין מכונה ומחברים את מוליכי הזרם. כשעשו זאת ראיתי את כל הגוף שלי פשוט קופץ מעל המיטה. אם כן, ההרגשה הזו, הרגשה מחוץ לגוף, מתוארת כאן בצורה ברורה ובהירה, וכך כתוב גם בדברי חז"ל במסכת יבמות בתלמוד הירושלמי, כל שלושה ימים אחר הפטירה הנפש טסה מעל הגוף. וכך כתוב בזוהר בפרשת ויחי, כל שבעת ימים מעת יציאת הנפש מהגוף, הנשמה הולכת מביתו לקבר וחזרה ומתאבלת על הגוף. וכך כתוב גם בגמרא במסכת שבת, הנשמה נמצאת ליד הגוף, רואה ושומעת כל שנעשה עמו. בשלב הזה אני רוצה לעשות הפסקה קצרה ולעבור לפרק אחר מתוך ספרו של ריימונד מודי, לעניין אימות התופעה, כלומר, עד כמה אנחנו יכולים להוכיח שהתופעה הזו היא אכן תופעה אמיתית, וכך אומר מודי. כמה רופאים אמרו לי למשל, שהתבלבלו לחלוטין מכך שפציינטים החסרים כל ידע רפואי, מסוגלים היו לתאר בפרוטרוט כל כך ובדיוק שכזה את תהליכי ההחייאה, גם אם ניסיונות אלו התרחשו בשעה שהרופא ידע כי הפציינט הנידון הוא בבחינת מת. במקרים אחדים סיפרו לאנשים איך הדהימו את הרופאים או אחרים בדיווחים על אירועים שצפו בהם בזמן שהיו מחוץ לגופם. למשל, נערה אחת יצאה מגופה בזמן שהייתה גוססת ונכנסה לחדר אחר בבית החולים, שם מצאה את אחותה הבכירה שבכתה. האחות הבכירה הייתה נדהמת מאוד כשסיפרה לה מאוחר יותר היכן בדיוק היא הייתה ומה אמרה במשך אותו הזמן. אחד הנחקרים מספר, אחר שהכל כבר נגמר, אמר לי הרופא שמצבי היה באמת גרוע, ואני אמרתי לו, כן, אני יודע. שאל אותי הרופא, איך אתה יודע?
אמרתי לו, אני יכול לספר לך כל מה שקרה. הרופא פשוט לא האמין לי. אז סיפרתי לו את כל הסיפור מהרגע שהפסקתי לנשום ועד שהתחלתי להתאושש. הוא היה ממש המום כשראה שאני יודע את כל מה שקרה. אם כן, הפרק של האימות, אימות התופעה, אומר דבר מאוד פשוט. אדם שנפטר ומוכרז כמת על פי כל המכשור הרפואי, לא ייתכן שהוא יתאר דברים כאשר הוא במצב של מיטה, אלא אם כן הוא עבר למצב חדש, למצב של תודעה חדשה. נצא כרגע להפסקה מוזיקלית קצרה וכבר נשוב עליכם. מאזינים יקרים, חזרנו אליכם. אנחנו באמצע תיאור של תהליך של מוות קליני כפי שהוא מופיע בספרו של דוקטור רימונד מוני, והיינו בשלב שבו הנשמה יוצאת מהגוף והיא נכנסת לגוף חדש, ועכשיו מתארים אותם נפטרים מהו אותו גוף החדש. אומר דוקטור מודי, הם מצאו את עצמם עם היציאה מן הגוף הפיזי בגוף אחר. כמעט כל מי שסיפר על הגוף הזה נעשה מתוסכל בשלב מסוים ואמר, אינני יכול לתאר את זה. בשעה שהם מצויים מחוץ לגופם הפיזי, הם מוצאים כי למרות שהם מנסים באופן נואש לספר לאחרים על מצבם החמור, דומה שאיש אינו שומע אותם. עוד מגלים האנשים שאיש אינו רואה אותם. הצוות הרפואי או אחרים הנאספים שם מביטים אולי הישר למקום שבו הוא נמצא בגופו הרוחני, מבלי לתת סימן קל שבגלים לכך שהם רואים אותו. עוד מספרים האנשים שללא יוצא מן הכלל כולם מספרים כי הגוף הרוחני הזה הוא גם חסר משקל. ועוד הם מספרים שבמהרה הם מגלים שאותו גוף יכול פשוט לעבור דרך כל דבר חומרי. חפצים פיזיים אינם מהווים שום מכשול, והתנועה ממקום למקום יכולה להיות מהירה ביותר כמעט כהרף עין. כל המתנסים בכך הסכימו כי הגוף הרוחני הוא בכל זאת משהו,
גם אם אי אפשר לתאר אותו. מוסכם כי לגוף הרוחני יש צורה, אבל לפעמים היא דומה גם לצורה של הגוף הפיזי. ואפילו חלקים הם מקבילים לגוף הפיזי, כמו ידיים, רגליים וכדומה. מילים ומשפטים שמרועיינים רבים נקטו, כולל ערפל, ענן, דמוי אשן או שקיפות, צורה של אנרגיה ועוד ביטויים המבטאים משמעויות דומות. לבסוף, כמעט כל אחד מאיר על היעדר זמן במצב מצב זה של מחוץ לגוף. וככה גם כתוב בספר הזוהר לגבי אותו גוף חדש, פרשת תרומה, וכשהגיע זמנו לצאת מהעולם הזה, אינו יוצא עד שמלאך המוות מפשיט את הלבוש והגוף הזה הגשמי. וכיוון שנפשט הגוף מעל הרוח, הולך הרוח ומתלבש בגוף האחר שבגן עדן, שנתפשט ממנו בשעה שבא לעולם הזה. והלבוש האחר והשלם הוא כעין העולם הזה. כלומר, הגוף החדש הוא דומה לגוף של האדם בעולם הזה. ועוד כתוב בספר שערי קדושה, הגוף הוא לבוש לנשמה, וכפי שהאומן עושה את הלבוש על פי מבנה האדם, כך הגוף הוא לבוש לפי מבנה הנשמה. ופירוש הדבר שמבנה גוף האדם על איבריו וגידיו מותאם למבנה הנשמה. ועוד כתוב בזוהר פרשת ויקל, כל פעם שהנשמה עולה לעולם עליון יותר, היא צריכה להתלבש בלבוש חדש, רוחני יותר, בכדי שתוכל לקלוט את האור בדרגה הגבוהה יותר. עוד מספרים אותם נפטרים ששבו לחיים, שהייתה להם ראייה ושמיעה בלתי מוגבלים בגוף החדש. החושים התואמים את החושים הפיזיים של ראייה ושמיעה הם בלא ספק ללא דופי בגוף הרוחני, ודומה שאפילו משופרים ומושלמים יותר משהינם בחיים הפיזיים. אדם אחד אומר שבזמן שהיה מת, ראייתו הייתה חדה יותר במידה שלא תאמן, ובמילים שלו, פשוט אינני יכול להבין איך יכולתי לראות למרחק כה רב. אישה אחת שהייתה מחוץ לגופה, כך סיפרה. התרחשה פעילות רבה, ואנשים רבים התרוצצו מסביב לאמבולנס, ובכל פעם שהייתי מביטה באדם כלשהו ותוהה מה הוא חושב, זה היה כמו הגדלה, בדיוק כמו דרך עדשת הגדלה, והייתי שם. כשרציתי לראות משהו במרחק, דומה היה כאילו חלק ממני היה הולך ומתנתב אל אותו אדם, ובאותו הזמן נראה היה לי כאילו קרה משהו במקום כלשהו בעולם, הייתי פשוט יכולה להיות שם. השמיעה במצב הרוחני יכולה כנראה להיקרא רק אנלוגיה, והרוב אומרים כי אינם שומעים ממש קולות או צלילים, אלא הם קולטים את המחשבות של האנשים שמסביב להם. ועוד אומרים האנשים שנראה שאפילו נזק חמור שנגרם לגוף הפיזי אינו פוגע לרעה בגוף הרוחני בשום דרך. במקרה מסוים איבד אדם את רובה של רגלו בתאונה שגרמה למותו הקליני. הוא ידע זאת משום שראה ברור את גופו הפגוע ממרחק בשעה שהרופאים עבדו עליו. ועם זאת, בשעה שהיה מחוץ לגופו, אמר יכולתי להרגיש את גופי והוא היה שלם. אני יודע זאת, אני הרגשתי שלם והרגשתי שכל כולי הייתי שם למרות שלא כך היה. ואכן אותה ראייה ושמיעה בלתי מוגבלים גם כן מופיע בדברי הזוהר בפרשת תרומה. בלבוש החדש, האדם יושב ומסתכל לדעת בסודות עליונים, מה שלא יכול לדעת ולהסתכל בהיותו בעולם הזה, בגוף הזה. ועוד בזוהר בפרשת ויחי, בשעה שאדם מת, ניתן לו הרשות לראות מה שלא יכל לראות עד כאן. ובשעה שאדם הולך למות, נתווסף עליו רוח עליון בשיעור שלא היה לו מימיו, וכיוון ששורה עליו ונדבק בו, הוא רואה מה שלא זכה לראות מימיו. ועוד אומרת הגמרא, שהעובר במעי אמו, לפני שנכנס להסתר הגוף, צופה ומביט מסוף העולם ועד סופו. בהמשך התהליך מתארים אותם נפטרים שהייתה להם פגישה עם אנשים אחרים ובדרך כלל עם קרובים. בנקודה מסוימת מספרים הנפטרים באים אליהם אחרים לעזור להם במעבר שהם נתונים בו. אפשר שאלו לובשים צורת רוח,
תכופות של קרובים או ידידים שמתו ואשר האדם הכירם בחייו. וככה גם מסופר בזוהר בפרשת ויחי, בשעה שאדם מת רואה אצלו את קרוביו וחבריו מעולם האמת ומכיר בהם, וכולם חקוקים בצורתם כמו שהיו בעולם הזה. ועוד בשעה שיצאה נשמתו של אדם, כל קרובה וחבריו שבעולם האמת הולכים עם נשמתו. בשלב הבא מספרים הנפטרים דבר מדהים. הדבר שהינו אולי הגורם המשותף המדהים ביותר, אומר דוקטור מודי, בכל הדוחות שחקרתי, והוא בלתי ספק הגורם בעל ההשפעה העמוקה ביותר על האדם, הוא המפגש עם אור מאוד זוהר. בהופעתו הראשונה, האור הזה בדרך כלל מורפל, אבל מהר מאוד הוא מתבהר והולך עד שהוא מגיע לזוהר בלתי ארצי. עם זאת, למרות שהאור הזה הוא בעל זוהר שלא יתואר, רבים מדגישים שהוא איננו מכאיב בשום אופן לעיניהם, איננו מסנבר אותם ואיננו מפריע להם לראות דברים אחרים מסביבם. ואולם, למרות התגלותו הבלתי רגילה של האור, לא ביטא ולו אדם אחד ספק כלשהו בכך שזו הייתה הוויה, הוויה של אור, כלומר אישיות של אור. האהבה והחמימות השופעים מן ההוויה הזו כלפי האדם הגוסס הם לחלוטין מעבר למילים, ואדם חש מוקף ושקוע בהם, נינוח לחלוטין ומקובל בנוכחותה של ההוויה הזו. הוא חש משיכה מגנטית שאין לעמוד בפניה אל האור הזה, הוא נמשך אליו ללא מעצור. זמן קצר לאחר הופעתה מתחילה אותה הוויה לקשור קשר עם האדם, לתפוס את מחשבותיו, שכן גם כאן טוענים אנשים כי לא שמעו קולות או צלילים פיזיים מן הישות. הם מדווחים כי מתרחשת העברה ישירה ללא מעצור וכה ברורה עד שאין שום אפשרות של אי-הבנה או של שקר כלפי האור. הישות מכוונת כמעט מיד מחשבה כלשהי לאדם שאליו בא באורך כה דרמטי. בדרך כלל ניסו האנשים שעימם דיברתי לנסח את המחשבה בצורת שאלה, שכך שאל אותם אותה הוויה: האם אתה מוכן למות? מה עשית בחייך שתוכל להראות לי? ומה עשית בחייך שהינו משביע רצון? וכולם מנסים לבטא את אותה מחשבה. בשלב הזה של הופעת האור, אותה הוויה של האור, אותה הוויה מתחילה לשאול את האדם שאלות על החיים שלו, והאדם מרגיש שהוא מתחיל לקבל סקירה של כל חייו. לעתים קרובות ברור שהישות מסוגלת לראות את כל חייו של האדם כמו בתצוגה, וכשלעצמה איננה זקוקה למידע. מטרתה היחידה היא לעורר התבוננות. סקירה זו אפשר לתאר רק במונחים של זיכרון, שכן זוהי התופעה הקרובה ביותר לכך, אבל יש לה אפיונים מבדילים אותה מכל סוג רגיל של זכירה. היא מהירה במידה יוצאת מן הכלל. הזכירה הייתה בו זמנית, הכל הופיע בבת אחת, והם היו מסוגלים לקלוט הכל במבט רוחני אחד. כלומר, פתאום אותה הוויה של האור מעבירה בפני האדם סקירה של כל חייו, כאשר במשך הסקירה הזו היא מנסה להזכיר לאדם ולעורר אותו לבדוק ולהתבונן באיכות של מעשיו, אילו מעשים הם מעשים טובים, אילו מעשים הם ראויים ואילו מעשים שליליים, ומה ניתן ללמוד מכל התהליך הארוך הזה. ואכן הסקירה הזו, הסקירה של חייו של האדם עם ניסיון ללמד את האדם על מעשיו, גם כן מופיע בדברי חז"ל בספרי בפרשת האזינו. כשאדם נפטר מן העולם, באים כל מעשיו ונפרטים לפניו ואומרים לו: כך עשית ביום פלוני, והוא אומר כן. עוד כתוב בספר הזוהר: ומה הטעם שאדם מודה על כל מעשיו? כיוון שאותו מעשה שהוא עשה עולה ועומד לפניו להעיד בו, וכל המעשים עומדים למעלה להעיד עליו, ויורדים כולם ונרשמים לפניו ועומדים לפניו, ועיניו אינם עוברים ממנו. עוד כתוב בספר הזוהר: בהיכל הרביעי ישנם 70 אורות, ומהם יוצאים 2 אורות, וכל מה שנעשה בעולם נרשם צורתו באותו המעשה ממש, והמעשים מתקיימים ועומדים לנצח. ואותם 2 אורות
רואים ומסתכלים בכל מעשה ומעידים עדות לפני 70 האורות. כלומר, האדם מקבל בצורה חיה ומוחשית סקירה של כל החיים שלו בכדי ללמד אותו על המעשים שהוא עשה. בהמשך הנפטרים מספרים שהם הגיעו לגבול או סייג, שהם ידעו שאם הם עוברים את הגבול הזה הרי הם כבר לא יחזרו לחיים יותר. לאחר מכן מספרים אותם נפטרים שהם מתחילים להרגיש את עצמם חוזרים חזרה לגוף שלהם. כולם מספרים על החזרה לתוך הגוף הגשמי, ואחרים חשים למעשה שאותה הוויית האור התירה להם לחיות, בין אם כמענה על בקשתם שלהם שיותר להם לחיות, בדרך כלל משום שהבקשה הייתה מסיבות לא אנוכיות, או משום שהוויית האור חשבה על שליחות כלשהי שאדם צריך למלא. ברוב הדוחות מספרים האנשים שהשיבה הייתה דרך ראשו של האדם, ואנחנו יודעים שהסיבה היא כיוון שהנשמה מתחברת ומתקשרת עם האדם דרך הראש ודרך המוח. כל אותם נפטרים שחזרו וסיפרו את מה שהם עברו, סיפרו שכל התהליך הזה השפיע על החיים שלהם בצורה יוצאת מן הכלל. נראה שההשפעות שהשפיעו חווייתיהם על החיים שלהם לבשו צורות סמויות ושקטות יותר. רבים סיפרו כי הם חשים שחייהם התרבו והעמיקו על ידי חווייתם, כי בגלל זה הם נעשים מהורהרים יותר ועוסקים יותר בנושאים הפילוסופיים של החיים. יש כל כך הרבה דברים שאני צריך לגלות וללמוד, אומר אחד הנפטרים. במילים אחרות, החיים הם יותר מסרטים של מוצאי שבת ומשחקי כדורגל, כך אומר אחד הנפטרים. ועוד הנפטרים מספרים שיש להם עכשיו השקפות חדשות על תהליך של המוות, וכולם מסכימים עם דבריו של אחד האנשים שאמר, עליי לערוך עוד שינויים רבים לפני שאלך מכאן, לפני שאלך לעולם האמת. אנשים שמתו בוחרים בדרך כלל את תהליך המוות כמעבר ממצב אחד למשנהו. כאשר הם מנסים לתאר את שעברו, הם מנסים לתאר מעבר ממצב אחד למשנהו, או כניסה למצב מודעות או מצב הוויה גבוה יותר. אישה אחת שקרוביה שמתו באה לקבל את פניה במותה, השוותה את המוות לשיבה הביתה. ואכן התיאור הזה של מצב הוויה גבוה יותר, או כמצב מעבר ממצב אחד למשנהו, אכן הבאנו בתחילת דברינו מדבריו של הרב דסלר, שאומר שמה שאנחנו קוראים מיטה, הפרידה מהגוף, איננה אלא הסרת הסתר הגוף, ועל ידה אנחנו מגיעים להבנה אחדותית של המציאות. ואז נמצא שלא עברנו מהעולם הזה לעולם אחר, אלא ההשגה שלנו השתנתה, ועכשיו אנו משיגים מציאות עם בחינת מקום וזמן שונות משלנו, ברמה רוחנית גבוהה יותר ובממדים נוספים. אם כן, הבאנו בפניכם באופן מקוצר ותמציתי את מה שהמחקר המדעי אומר אודות התהליכים של מוות קליני, ומאות אלפי מחקרים דומים לכך נעשו בעניין של מוות קליני ושיבה לחיים, ואכן כל אותם נפטרים מתארים תהליכים שבאותו אופן בדיוק התהליכים הללו מתוארים במדרשי חז"ל ובעיקר בספר הזוהר. והמטרה של המחקר המדעי כלפינו, המטרה שלו זה לתת תשובה לספקנים ולתת תשובה לאותם שאינם מאמינים בקיומו של העולם הבא, ולחזק את אלו שכן מאמינים בקיומו של העולם הבא ובמה שכתוב בכל מקורות היהדות. אני מאוד מודה לכם על ההאזנה, אני מאוד מודה לטכנאים שעבדו כאן על המערכת. יהיו איתנו גם בשבוע הבא למסע חדש לעולם שעדיין לא הייתם בו. המשך האזנה עריבה ומועילה.
אתם לתוכניתו של הרב ישראל אוברבוים. הממד הנוסף, סדרת הצעות בנושא קבלה, מיסטיקה ואמונה. התוכנית משודרת מדי יום שלישי בשעה 21:00. תגובות, דעות, הצעות ובקשות נשמח לקבל בתיבת דואר 7637 ירושלים. ניתן לרכוש קלטות של הרב ישראל אוברבוים בטלפון 02-643-6656 02-643-6656.